נו? יהודה רצמן. תצלם אותנו, הוא החליט לקום כדי להתרענן עוד יותר נרדם, הוא עמד פה, הוא עמד ככה. התחיל בגלישות. אני אמרתי זה, אני חייב להתחיל לשאול שאלות. התחלתי לשאול שאלות בצד. חבילות גלישה, מתחיל צ'ינגה, 4 צ'ינגה וזה. סיבר לי את התחת, בסוף הכל עולה 200 שקל, זה לא שווה לי כלום. וזה עכשיו סוף שאני יש. אני נעים. נו, תרקדו לשיר. רגע, אני גם יצא. אני אש, אני מים, אני רוח, אני עץ בשמיים, ובננה מתרחש, אנטיפסטי, R&B, פיננסי ודאטה, גם לילך, 20 ג'יגה, מנהל 3GP, את הקורס, משתדלת להפנט, את הוונטיב והאבס אליי נגד, והנה אבס ואתם חבילות. כאן, אני חי בסרט, כאן, והשעד לא יכולתי, אני המסגל אישי אותי, מה התחבא זה, נו. דאדה 3, פיגור שכלי. מסווג את הפניות. אני בא, את הולכת, איזה חסה, עוד שמש. זה היה היום הבא של הסלטים. שים שיר יפה של מרי ג'יי בליי. שים איזה משהו קצבי, משהו קצבי. שים let it be, יש לי כאן let it be, נשאיר let it be. למה? איפה המכשיר? משהו מצחיק, תראה. יש לי גם משהו, בוא תקדמנו את המכשירים, משהו. בוא. המכשירים נמאס מאיתנו. מה, אתה רוצה טורקית? מה זה קצבי? הייתי בירים. אני הקריין. İşte ben mümbüktiyse ben diyoruz. Türkiye şamali tüzüşmeş. Vasteni böyle abone ol kasa. Ben istemem. תקימו, זה הבן הזה. קום. ג'קי מקייטן. לא תיכנס לפה. כולם לא פסיכולוגית ומפה הביתה. סלקום, לכו לסלקום רק. אל תגיד פלא. שם אתה בן הזה אתה לא יכול לעמוד. אישתה גם. תראו. ואני רוצה שזה יתועד ושזה יישאר בפלאפונים לקורס הבא. בפלאפונים. סליחה, במכשירים, חס ושלום, שאני אביא איזה עוגה או מוס בבריה. שיבינו עד כמה הקורס הזה מוגבל. סליחה רבותיי, אנחנו מוקצבים בזמן, בגלל זה תראה מה שקורה לבן אדם שמוקצב בזמן ואין לו זמן ללמוד. מעמיסים אותו בחומר והמוח שלו מתפוצץ, תראה מה שקרה לי. תראה איך אני נראה. הנה, גרופטו, מכיר גרופטו? לא. גרופטו, מיסי פאטו. כזה מעלת? יאללה, סצנה אחרונה. רגע, אני מחפש שיר טוב. גרופטו. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Everybody telling me to. תן צעדים מיוחדים. לא, ברייק דנס. לא, תרחק. תגיד רגע, לא, באמת רציתי. וואי, זה קליפ חזק. תגידו, אפשר את המילים? זהו. מה? אני רוצה את המילים. מה? את המילים שעשיתם לעניין. תקשור לי. זה באתר, בוואט שלה. זה בעלה. תצחקי, אבל תקחי כמה וידאוים ביחד. ועכשיו עושים הכל אפשר להכניס זה לתוכנה ולערוך את זה. ועכשיו עושים הכל בלילה. ולעשות כאילו, פעם לשלוש, לעשות פרזנטציה, כאילו מצגת כזאת, פעם לשלוש, ואז להראות את כל התמונות. חבר'ה, חדל קשקש. זה מה שקורה שהמדריכה מאחרת.
המדריכה הכי טובה בארץ. הכיתה משתגעת. לא יודעת.